ערב טוב, משפחת פדצור. ראובן ואני צמחנו כאן כדוקטורנטים בחוג למדע המדינה. תקופה מסוימת אפילו חלקנו משרד משותף, זו גם התקופה שבה הכרתי את אמר. ומאז ועד היום דרכנו המקצועיות הצטלבו בכל מיני צמתים, ממש עד שבועות ספורים לפני מותו. כתיבתו, תובנותיו, חסרים לי ויחסרו לי. ואני רוצה להשתמש בכתיבה שלו כנקודת מוצא לדברים שעליהם אדבר. אני אפתח בדברים שכתב גדעון לוי במאמר אספד על ראובן פדצור בעיתון הארץ כמה ימים לאחר מותו. אומר גדעון לוי את הדברים הבאים: פדצור השמיע במשך שנים קול חריק, חתרני וביקורתי, שבר את המוסכמות. תקציב הביטחון, תעשיית הנשק, האופציה הגרעינית ומערכות הטילים שכנגדן משתתקים אצלנו בדום מתוח, היו בעבורו נושאים לביקורת נוקבת. מצד אחר, אומר גדעון לוי, שמאלן רדיקלי, ראובן פדצור לא היה. אף על פי שהיו סימנים לכך שהיה מוטרד מפעילות חבריו הטייסים המפציצים. הבזבוז המשווע של צה"ל היה בראש מעייניו, נגדו לחם. אם כך בתמצית, יש כאן הבחנה מסוימת בין היכולת לבקר את הצבא ולבין התעלמות כזו או אחרת מההיגיון הפוליטי שמדריך את פעולתו של הצבא. וזו בהחלט הזדמנות לעסוק במגבלות מסוימות של השיח התקשורתי. אני מבקש להציע את ההבחנה בין הפיקוח על הצבא כארגון, כלומר גייסותיו, מודל הגיוס שלו, דרכי המינוי שלו, הצורה שבה הוא מנהל את משאביו, כמובן הפעילות המבצעית שלו, ובין הלגיטימיות לשימוש בכוח. תהליך עיצוב הלגיטימיות לשימוש בכוח אמור להתעצב כשיח ציבורי רחב, שבו האזרחים ממלאים תפקיד פעיל בסיוע התקשורת, פוליטיקאים, תנועות חברתיות, והתוצאה המרכזית שלו הוא עיצוב התנאים לשימוש בכוח. כלומר, באילו תנאים האומה תצא למלחמה. לרבות המדיניות שבאופן פוטנציאלי עשויה להביא לשימוש בכוח, תוך כדי הצבה של חלופות מול סיכונים. מכך צריכים להיגזר משאביו של הצבא, חימושו, מודל הגיוס שלו. הדגש פה הוא על תהליך דיוני שיכול להביא לתוצאה, שיכולה להיות, להביא לדומיננטיות מימין או לדומיננטיות משמאל, אבל החשוב הוא התהליך הדיוני שמתנהל. בעיניי לפחות, עיצוב הלגיטימיות הזאת היא ליבת הפיקוח האזרחי על הצבא. כלומר, החפופה של השימוש בכוח לרצון הקולקטיבי של העם. שיח כזה שעסק בלגיטימיות לשימוש בכוח היה משמעותי באופן יחסי לפחות בשנות היישוב ושנות המדינה הראשונות, והתכווץ בהדרגה בשנים שלאחר מכן באופן שקיבל את השימוש בכוח כנקודת מוצא שאיננה שנויה במחלוקת. אם תרצו, זוהי מיליטריזציה של השיח הפוליטי. ידידי ומורי אורי בן אליעזר כתב על כך וגם אחרים. תפנית מסוימת התרחשה במלחמת לבנון הראשונה, כאשר לראשונה היה עיסוק במה שקוראים מלחמת ברירה מול מלחמת אין ברירה, עיסוק שבמידה מסוימת גילם את הדיון בלגיטימיות לשימוש בכוח. אבל העיסוק הזה הוא עיסוק שהתכווץ בהדרגה בשנים שלאחר המלחמה. אני לא עסוק בהסברים לכך, מה שאני כן רוצה לעסוק זה בפרדוקס מסוים שקשור לכך, והוא שבעוד השיח הציבורי על הלגיטימיות לשימוש בכוח התכווץ, הפיקוח על הצבא כארגון מתפתח ומשתכלל ויש מתאם בין השניים. נחזור לרגע לעבודה של ראובן פדצור. ראובן במידה מסוימת ייסד ז'אנר של כתיבה. הדור שלאחר 73 ויותר הדור של 82, דור הסוציולוגי של העיתונאים, עסק, טוניק נגע בזה קודם, בביקורת מבצעית על הצבא, ביקורת על מינויים, על היחסים בצמרת, ביקורת על תפיסת הביטחון. בהרחבה הורחבו הדברים גם לעיסוק בארגוני הביטחון האחרים, כמו קו 300 או בגץ, אלוף בן המכונה בגץ שניצר וכדומה. פדצור עסק בדברים האלה, אבל גם פיתח טון של כתיבה ייחודית, בכך שעסק בממשק של ההתנהלות המשקית של הצבא עם ההתנהלות המבצעית שלו. והעיסוקים שלו, כמו גודלו של התקציב, פרויקט הלוי, ההצטדות במערכות להגנה נגד טילים, היו בהחלט חלק מן העיסוק הממוקד הזה. במידה רבה מאוד הוא היה חלוץ, ובהמשך לו התפתח שיח תקשורתי שעוסק בביקורת רחבה על משאביו של הצבא, ביקורת שמושפעת מאוד משיח חברת השוק שהתפתח בשנות ה-80 וה-90 של המאה הקודמת. הקטר הראשי של השיח הזה הוא העיתונות, לא תנועות חברתיות, לא ארגוני חברה אזרחית. בראש ובראשונה יש לזה ביטוי בכניסה של
העיתונות הכלכלית לעיסוק בצבא, נושא שבו היא לא עסקה בעבר, והמתעסקים העיקריים בצבא היו עיתונאים מהתחום המדיני, או כמובן הסופרים הצבאיים. משנות ה-90 אנחנו רואים בעניין הזה תפנית, היא חלק מתהליך רחב יותר של התעצמות חברת השוק, וכחלק מכך גם התעצמותה של העיתונות הכלכלית. אבל אין פה מדובר רק בשינוי בזירה של סיקור, אלא גם בשינוי מהותי באופן הסיקור. וזה מעבר מביקורת על התשומות שמושקעות בצבא, לביקורת על התפוקות של פעולות הצבא. התשומות שמושקעות בצבא היו תחת ביקורת עוד בשנות המדינה הראשונות. אנחנו זוכרים קצת יותר מאוחר את הוויכוח הנודע שבו משה דיין שאל האם ישראל יכולה להניף בו זמנית שני דגלים, את דגל הביטחון ודגל הרווחה. זה היה חלק מדיון רחב שהתמצית שלו היא בעצם כמה מיליארדים להשקיע בביטחון אל מול השקעה בסעיפים אחרים של הצריכה הציבורית. אבל בהדרגה, וזו תרומה החשובה של העיתונות הכלכלית, אנחנו עוסקים גם בתפוקות של מערכת הביטחון. תפוקות שמוכפפות בהדרגה לשיקולים כלכליים, בין אם במונחים של יעילות כלכלית של תפקוד הצבא, ובין אם במונחים של התועלת הכלכלית שצפויה מהשקעה בביטחון. אני אתן לכם כמה המחשות, למשל הוויכוח על הקמתה של גדר ההפרדה בעקבות פיגועי אינתיפאדת אל-אקצא, שילב בתוך הדיון הביטחוני גם שיקולים כלכליים. ההקמה של הגדר הוצגה כמי שיכולה לתרום לצמצום פיגועי הטרור משטחי הרשות הפלסטינית, דרך זה לשמש מנוף לחידוש הצמיחה במשק, ומפירות הצמיחה הזאת ניתן יהיה לממן את הקמתה של הגדר. דיון מסוג אחר אבל דומה היה סביב סוגיית מיגון בתי שדרות ויישובי עוטף עזה כנגד ירי הקסאם שהתעצם אחרי 2005, והשאלה שהייתה לדיון היא האם יש מקום להשקיע און רק כה רב במיגונם של הבתים לנוכח הנזק המועט יחסית, כפי שזה נתפס אז, שירי הקסאם מסב ליישובים, נזק פיזי וכמובן נזק בדם. בתוך זה התפתח, ואולי אפילו באופן תקדימי למדי, שיח שעוסק בחישוב הכדאיות הכלכלית של החימוש. במקרה הזה החלטה לפתח ולהצטייד במערכת היירוט כיפת ברזל נגד רקדות הקסאם, דיון שבו ראובן פדצור היה מאוד מאוד פעיל. הוא למשל טען שמחיר של כל טיל עירות הוא כ-$100,000 במחירים של אז, בעוד העלות הייצור של טילי רקטות הקסאם הוא כמה עשרות דולרים, ולכן אם הפלסטינים הצטיידו באלפי רקטות כאלה, בעצם יגזרו הוצאה כמעט בלתי אפשרית על מערכת הביטחון. בתקופה המקבילה קצת יותר מאוחר, הפרשן הכלכלי של ידיעות אחרונות, זבר פלוצקר, פרסם מאמר שכותרתו הייתה כמה עולה להרוג חיזבאלונר לאחר מלחמת לבנון השנייה, והוא חישב על פי עומדנים שונים שחיסולו של כל לוחם עלה לישראל $14 מיליון, מול זה הוא הציב חלופות וירטואליות, אינטלקטואליות, אבל הדיון היה בהחלט מעניין. ונחתום בנחמיה שטרסלר, הפרשן הכלכלי של הארץ, שייחס את כישלונו של צה"ל במשט המרמרה לאובדן של יצירתיות כתוצאה ממה שהוא מזהה עודף המשאבים של הצבא. אם כך, השיח החדש, שנתתי לכם רק טעימות, השיח התקשורתי החדש הזה, בהחלט תורם להידוק הפיקוח על משאביו של הצבא, ומביא את ההתנהלות שלו, לפחות באופן חלקי, להתאים את עצמו למשאבים שהחברה מקצה או אמורה להקצות לו. עד כאן, good news. אבל השיח הזה גם מעצים את הלגיטימיות לשימוש בכוח, ואני אציג שלושה היבטים, יש יותר, של העניין הזה. ראשית, השיח הזה הוא לכאורה א-פוליטי. הוא מגלם ציפייה שהצבא יתייעל, אבל הדיון בגודלו ובחימושו של הצבא לא נקשרים ליעדים הפוליטיים שהצבא משרת. לפחות בעיניי לא סביר לדון בצמצום משמעותי של תקציב הביטחון, אבל גם ללכת בעיניים פקוחות להתנגשות עם הפלסטינים, לנקוט במדיניות כזו או אחרת בלבנון שעשויה להביא לנו מלחמת לבנון שלישית, ולהמשיך ולהיערך להתקפה חד צדדית באיראן. כמובן שזכותה המלאה של הקהילה הפוליטית הישראלית, קהילת האזרחים הישראלית, להגיע למסקנה שזו לא העת למתינות מדינית צבאית. אבל אז המסקנה הנגזרת היא כמובן יכולת מוגבלת להסיט משאבים מביטחון לדברים אחרים. ובמידה ויעשה מאמץ כזה, הוא עשוי להיכשל כשם שנכשלו מאמצים אחרים משנות ה-50 ועד היום, כל אימת שהקיצוץ בביטחון לא היה מסונכרן עם שינוי עמוק יותר במדיניות. השיח על משאבי הצבא הוא כמובן שיח חיוני, אבל בנסיבות מסוימות הוא דוחק את הדיון במטרות הפוליטיות שלמענן נפרס הצבא. היבט שני, צמצום הצבא כתוצאה מהלחץ לצמצם את משאביו,
עשוי להביא להגברה של תוקפנות ולהפעלה של אש אגרסיבית, כדי לחסוך, להביא להכרעה מהירה ובזה לקצר את משך המלחמות ולצמצם את החשיפה לחללים ולנזק כלכלי. תוצאה יכולה להיות נטייה למכת אש מקדימה כדי לקצר את משך המלחמה ולא להיגרר למלחמת התשה. התוצאה האחרת יכולה גם להיות פגיעה באוכלוסיית אזרחי האויב. דוקטרינת דחיה שפותחה לאחר מלחמת לבנון השנייה אמרה בצורה ברורה, ישראל תירה אש בלתי פרופורציונלית על כל כפר שימנו יערך חימוש של ישראל, גם במחיר של פגיעה באזרחי האויב. הדוקטרינה הזאת תנחה את מלחמת לבנון השלישית, אבל היא כבר מנחה את הלחימה של ישראל בזירה העזתית. צריך להבין שמעבר להטייה אגרסיבית, כל מהלך של קיצור משך המלחמה גם בעצם מצמצם את האפשרות לדיון ציבורי על המלחמה, וראינו המחשה טובה מאוד לכך כבר במלחמת לבנון השנייה, כאשר הממשלה הייתה מסוגלת לצאת למלחמה שעות ספורות לאחר שהתרחש אירוע, כאשר היא אפילו בתוך עצמה לא הצליחה לקיים דיון רציני בשאלה מה היא רוצה להשיג במלחמה הזאת, ודאי שאין מה לדבר על דיון, על דיון ציבורי. היבט שלישי ואחרון, הלחץ לצמצום משאביו של הצבא גם מחדד את הדיון על מודל הגיוס של הצבא במונחים כלכליים. והדיון הזה מעודד את הליכתו של הצבא לצבא מקצועי, או צבא של שכירים, או צבא התנדבותי, זה לשמות נרדפים שונים. מודל מקצועי נתפס, לדעתי בטעות, אבל כך הוא נתפס, כמודל יעיל מבחינה כלכלית, זה גם עמד לנגד עיניהם של חלק מהדרכלי המהלך הזה, בכמה מהדמוקרטיות המערביות. אבל צריך להבין שהתמקצעותו של הצבא מצמצמת את הפוטנציאל שמתוך הצבא תצמח, תוך הצבא והקבוצות החברתיות שמזינות אותו, תצמח התנגדות לדרך הצבאית, בין אם מימין, בין אם משמאל, התנגדות שיכולה לעודד ויכוח על השימוש בכוח, בדיוק כפי שראינו למשל במלחמת לבנון הראשונה. אחד הלקחים שכמה אמריקאים, לא כולם, מפיקים כאשר הם מסתכלים במבט רטרוספקטיבי על ביטולו של גיוס החובה שחוגג עכשיו פחות או יותר את יום הולדת ה-40 שלו, הוא בהחלט התרומה של המהלך הזה לעיקורו של הדיון הציבורי בארצות הברית בסוגיות של שימוש בכוח. אם נסכם את הדברים, הצפה של הציבור במידע על הנעשה בצבא, וזה בהחלט תרומה חשובה של התקשורת, במקרה הזה הצפה של מידע על משאביו של הצבא, מחזקת בעיניי את האשליה שהצבא נתון תחת פיקוח ציבורי. אבל דמוקרטיה מושתתת על ויכוח ולא רק על הפצה של מידע. מידע הוא מרכיב בלבד בפיקוח האזרחי, אבל איננו תכליתו הבלעדית של הפיקוח האזרחי. למידע ערך חלקי, אם איננו מתורגם לוויכוח פוליטי על החלופות לשימוש בכוח, ובפרט שהצפה במידע אפילו מחלישה את התנאים להתפתחות של ויכוח כזה, וזו הפרדוקס שניצקתי בראשית דבריי. ויכוח כזה על השימוש בכוח היה בהחלט פעיל מאוד סביב העניין הזה של מלחמת ברירה, אין ברירה במלחמת לבנון הראשונה ולאחריה, גם אם לציבור ולעיתונאים היה הרבה פחות מידע לנעשה בצבא מכפי שיש להם היום. כך שלצד התרומה הגדולה של שיח התקשורת החדש, שראובן פדצור היה בין נשאיו הראשונים, ראוי גם שנזכור את מגבלותיו של השיח הזה. תודה רבה לכם.